לא. כן, תכף נחפש אותם. הצלחתי להתחבר. התנתקנו, ותהיו צריכים לספר לי פחות או יותר איפה זה קרה. זה קרה פה. לא, באיזה שלב? איפה זה נפל? בסוף השיקופית הזו. זה נפל כשאמרת שלפי חובה בינלאומית יש צורך לכתוב לוג, שדרך אגב, ברישיון החדש שיש לנו, כבר אין את החובה הזאת, הלוג זה רק בשביל התעודות. טוב, בוא נראה אם יש עוד אנשים שצריכים להצטרף. כן, מנסים אנשים להצטרף. אני מנסים בלקס, מה זה אין להם? היינו 78, עכשיו רק 66. יכול להיות שחלק נשברו או שלא יודעים איך להיכנס מחדש. אני חושב גם כן שאתה צריך לאשר כל אחד שנכנס, הכניסה היא לא אוטומטית, אז... לצערי, יש וייטינג רום. לצערי כן, זה וייטינג רום ואני צריך לעשות כל פעם אדמית. בדיוק, אז אנשים לפעמים מחכים ומתייאשים. לא, אבל אני רואה, אני רואה מי זה, אני כל פעם מעיף עין על המסך השני. כמה היו מקודם? כי אני עכשיו עומד... 78. עכשיו יש 71. צריך לעשות קורס לזום, צביקה. אני צריך להעביר לעצמי קודם. טוב. אתה יודע. קיצר. אהלן. אהלן. טוב, אז אני ממשיך. נודה לכל אחד שיעשה מיוט לעצמו. אלא אם כן יש הערה. קיצר, אמיר אומר שייתכן ולפי זה החדש, התקנות החדשות, לא רשום שבכלל צריך לנהל לוג. אבל יש כמה סיבות מאוד טובות לנהל לוג, ותכף נדבר על זה. אז דבר אחד, יש את הקטע של נוהל הקשר ואישור הקשר בצורה מכובדת תוך כדי הקשר. אבל אחרי הקשר, יש כמה דרכים איך מאשרים את זה, תכף נדבר עליהם. איך נאמר, זה לא חובה, אבל זה מאוד אתי, כל כך למה? תכף נראה שהרבה אנשים מצפים לזה. אגב, יש פה כמה דוגמאות ל-QSL'ים, NER ו-EQSL'ים, זה אלקטרונים, אבל נדבר על זה בנפרד. עכשיו, כל כך למה? למה בכלל לשלוח אישור לקשר? אז זה מתחלק, איך אומרים, החובבות הרדיו זה משהו מרתק, יש בו הרבה נדבכים, כל אחד אוהב להתעסק בחלק אחר של הנקודה הזאת, יש של התחביב הזה, יש, או, קבלו את פלג לפיד. חברים, קבלו את... לכבוד לנו לצרף את פלג לפיד. עכשיו, כל כך למה התחלתי להגיד? כל אחד בוחר לו באיזה נדבך של התחביב להתעסק, ויש כאלה שאני אומר, קורא לזה אוסף בולים, באלמנט החיובי של המילה. זאת אומרת, סיימתי לעשות קשר, קיבלתי, אני שלחתי גלויה, מישהו שלח אליי גלויה, ויש אנשים שפשוט תולים את זה על הקיר, יש כאן דוגמה שאנשים שמים את זה בתוך אלבומים,
הרוב שמים את זה בקופסאות נעליים, מי שצבר כמויות מאוד גדולות, אז כבר אין לו מקום על הקיר. אני יכול לספר לכם לפחות על חובב אחד, שקוראים לו רודי דמקרה, שהגיע לתחביב, כי הוא ביקר אצל חבר, והוא ראה שהחדר שלו מעלה כרטיסים מכל העולם, מניו זילנד ועד קמצ'טקה, ובצד היה איזה מכשיר קטן, כמו קופסת נעליים עם הרבה כפתורים, והוא הסביר לו שהוא חובב רדיו, ואת הכרטיסים האלה, כל אחד מייצג איזה קשר שהוא עשה, וזה מה שהביא אותו לתחביב, ועד היום הוא נהנה להתעסק בקטע הזה של לחבס כרטיסים מנייר. אז זה מתחיל מזה שחלק מהאנשים באמת מעצבים כרטיסים מאוד יפים, ואנשים אוספים את העסק הזה כמו גלויות ונהנים להסתכל עליהם, לחלוק את זה עם אחרים. ביקר, אני מכיר אחד שהתגרש בגלל קופסאות נעליים האלה. אז תן לי רק להגיד שהוא לא התגרש בגלל הקופסאות נעליים, אבל זה היה הקש ששבר את גב הגמל, בלי להכיר את האיש. זה היה תירוץ. רגע אחת, אני רואה עוד אנשים כאן החליטו להצטרף ונצרף אותם. לא את הגמל, את הנעקה. קיצר, אבל אני רוצה לגעת דווקא בקטע אחר לגמרי. יש לא מעט חובבים שמקדישים מזמנם, מרצם וכספם, על מנת לקבל תעודות, גביעים, פלקים, הן בתחרויות, הן בהפעלות מיוחדות, או כמו התעודות היוקרתיות האלה, הנקראות DXCC Century. DX Century, יותר נכון DXCC, שזה עומד בשביל DX Century Club. Century מלשון 100, זה התעודה היוקרתית הכי פופולרית, שרבים וטובים רודפים אחריה, וזה אומר לעשות 100 קשרים עם מה שנקרא DXCC Entities, ויש הגדרה למה זה, וזה לא תמיד רק מדינה, יכול להיות שזה שווה הרצאה בפני עצמה של אנשים כמו צחי טנגולימה, ובעצם יש להם שלל תעודות, החל ממיקס ובמוד מסוים ובבנד מסוים ומספר בנדים וכו'. יש כאן דוגמה ל-QRC, DXCC, שאחד מחברינו עומר צוק, בין הבודדים בעולם שיש לו תעודות כאלה, זה עם כמה וטים וחתכת חוט לעשות את המאה הקשרים. יש המון סוגים של, בכל אחת מההפעלות שציינתי מקודם, בעצם מי שעומד בתנאים מסוימים של, של ההפעלה או התחרות, מקבל תעודה. וזה יכול להיות החל מתעודה שמקבלים אותה באימייל, תעודת קלף וחלה בפלק, שאחד הפלקים הכי מכובדים שהבינותי שיש, זה פלק של ארץ הקודש. זה ממש מקורסם בעץ זית, ואנשים ממש גאים להשוויץ בזה שהם עשו את העסק הזה. אז ההוכחה הזאת היא לצורך קבלת התעודות, והתחלתי להגיד לאנשים שהקדישו מזמנם ומרצם, אם אתם מכירים את מרי פוקס, אז הוא רכש את הפלקס עם הארבע מקליטים בו זמנית, ובשביל לעשות את ה-DXCC האלה בכל מיני מודים. זה מכשיר שאני חושב עולה כ-5,000 יורו לפני מע"מ. ועכשיו האנשים האלה עושים את הקשרים, ולצורך קבלת התעודה הם צריכים להציג הוכחה שהם אכן ביצעו את זה. בעבר, הדרך היחידה להציג את ההוכחה הייתה כרטיס הנייר. עכשיו, מה צריך להיות ב-QSL? וכשאני אומר QSL, זה במנגנון שמאשר את הקשר. ואני אמנם מראה כאן דוגמה על נייר, אבל זה רלוונטי לכל מנגנון אחר. אז יש כאן דוגמה ל... דקתי כאן איזה כרטיס QSL, שזה חובב צרפתי, שלח לי... וכאן רואים את הגב של הכרטיס. בחזית הכרטיס יש איזה ציור, תמונה, והוא בחר לשים בגב הכרטיס, כנראה כל כך למה, כי הוא יכול לשים אפילו ארבעה QSO'ים אפשריים שהוא עשה. אז מה שמים שם? המינימום הנדרש, לפחות בעבר, היה לתת את התאריך, לשים את השעה, שימו לב, השעה היא תמיד GMT, Zulu Time, UTC. יש המון טעויות כאלה שאנשים שמים זמן מקומי, ואחרי זה נבין למה זה חשוב. שזה כרטיס נייר, אז לא כך מתרגשים מזה, כי קיבלתי ויש אישור לקשר,
אז אפילו אם הוא שם שעה ותאריך לא נכון, לא קרה כלום, כי כשאני ארוץ ל-DXCC, אף אחד לא בודק את השעה. אלא בודקים שבאמת עשיתי קשר עם האנטיטי הזה. אחרי זה צריך לציין את הבנד או את תחום התדר, אפשר גם לכתוב תדר מדויק, אבל זה לא הכרחי, מספיק לשים כאן בנד 20 מטר, 40 מטר או תדר, כל אחד כאוות נפשו. חשוב לשים כאן את מה שנקרא דיווח RST, 5.9 או 5.99 לפי מי שמפעיל, זה גם קצת ישראבלוף, כי מעטים כותבים כאן את זה האמיתי. אם אתה כותב למישהו, שמעתי אותך 4.3, אז זה אפילו נחשב למעליב את הצד השני. אז זה כמעט, איך אומרים, בלנקו, רושמים כאן את ה-5.9 או 5.99, ואת המוד הזה, זה SSB, זה יכול להיות דיגיטל, יכול להיות כל מיני מודים אחרים. בקיצור, בקלאסי, בדיווחים הקלאסיים, כל עוד לא מכניסים לזה מודי הפעלה מיוחדים, אז זה מה שצריך, את ה-X, התאריך ושעה, תחום תדר, מוד, דיווח RST. אם זה חלק מתחרות, אז צריכים גם לאסוף שם, בתחרות יש משהו שזה נקרא exchange, שזה או מונה, או סקוואר, או כל מיני, או איזה מידע אחר שצריך להחזיר. אממה, אחרי זה יש מודים מיוחדים. לדוגמה, מי שמפעיל ב-EME, זה Earth, Moon, Earth, DATV, או מוד סאטלייט, אז פתאום נוסף עוד משהו נוסף שנקרא Propagation Mode, ואז צריך להגיד באיזה מוד עבדתי. לדוגמה, אם אני עובד על הלוויין הקטרי, אני צריך לכתוב שעבדתי במוד סאטלייט, ואז נפתח צוהר נוסף, צריך להגיד, רגע, מוד סאטלייט, אז על איזה סאטלייט עבדת? על איזה מהאוסקרים? אז נניח, בלוויין הקטרי זה אוסקר 100, ואחרי זה גם שם יש תת מוד שאומר, רגע, איזה תת מוד עבדת? כי שם אתה משדר בתדר אחד, ב-S-Band, וקולט ב-X-Band. אז זה מוד SX, אבל אני אומר את זה להערות כלליות, ואחרי זה כל מיני הערות כלליות, ברכות, לפעמים קודמים שם 73 and bye bye, לפעמים, הנה, כאן למטה בכרטיס, אז הוא כבר מסמן אחד PSE, אז פליז, לגבי ה-QSL, אז הוא אומר, אנא שלח לי חזרה QSL, ויש כזה שאם הוא מחזיר לך, אתה שלחת לו והוא שמחזיר לך, אז הוא רק יסמן כאן וי על התודה לבא. אגב, פה הוא הכניס כאן גם קונה רימרקס, רואים כאן קונה עם מודי עבודה ותחרויות וכאלה, ולמה בכלל היה הקשר, ואז הוא יקיף את זה כנראה גם בעיגול. עכשיו, איך מאשרים? אז בעבר הרחוק, כמו שדיברנו, היה את כרטיס הנייר המפורסם. גלויה, כרטיס, שמים אותו במעטפה. למה אני חוזר בי? לא תמיד שמים במעטפה. אפשר למלות אותו או בצורה ידנית או בהדפסה. תכף נראה כל מיני דוגמאות. הנה דוגמה, באדיבותו של צחי. זה כרטיס משנת 1948, חלקנו עוד לא נולדנו אז. יש לו ערך סנטימנטלי רב, ופה האיש התפיס את זה, ים של מידע, התפיס את זה במכונת כתיבה. עוד לא היה מדפסות אז. נמלים את הכרטיס, או בהדפסה, או במדבקה, או בכל דרך שהיא, או ידני, עם עת, ואז צריכים לשלוח אותו. עכשיו, איך שולחים אותו? דרך אחת זה לשלוח את זה דרך האגודה, מה שנקרא דרך הבירו, וזה כתבתי כאן למי שחוזה שיהיה לו אריכות ימים. כי איך עושים את זה? אני כחובב, אני רואה יש כאן עוד כאלה שעומדים בתור, נכניס אותם. כן, אני כחובב נניח עשיתי קשר ואני חסיד גדול של כרטיסי הנייר, אז גמרתי לעשות את הקשרים, שמתי אותם באיזה לוג, אז אני צריך באיזשהו שלב להתיישב ולהתחיל למעלות את הכרטיסים. קרוב ודאי שאני לא אעשה את זה באותו רגע. אז אני מניח ויחלקו עמנו כאלה שממלאים כרטיסי נייר, הם אחת לתקופה יושבים בנחת וממלאים את הכרטיסים. עכשיו צריך לשלוח את זה דרך האגודה. איך שולחים? מעבירים את זה באגודה, יש לנו את איזק ויושב בבאר שבע, שהוא אחראי על הכרטיסים היוצאים, ויש את קוטי שמקבל את הכרטיסים הנכנסים. עכשיו, איך מעבירים לאיזק בבאר שבע? בתקופה
לא היה קורונה, אז מוישה מעביר ליאנקל ששולח לזוכמך, שמחפש את אחד מחברי הוועד, ואז נותנים לו את זה, ובישיבת הוועד המתקיימת אחת לחודש בשבוע הראשון ביום חמישי, אם הוא לא שכח, הוא מביא את הכרטיסים שהוא קיבל לישיבת הוועד, נותן את זה לאפי הגר בבאר שבע, ואם אפי הגיע, אז הוא גם ייקח את זה ויעביר את זה לאיזק. עכשיו, איזק, מתי ישלח את זה? הוא רוצה לחסוך כסף לאגודה, אז אם יש לו כרטיס אחד ב-EA קמצ'טקה, אז הוא לא ישלח את זה באותו יום, אלא הוא ימתין שיהיה לו לפחות איזו כמות סבירה של כרטיסים, שהוא לא יעבור את הקילו, כי אז המחיר עולה, ואז הוא ישלח את זה. יכול להיות שיקח לו שנה לצבור את הכמות של הכרטיסים, ואז הוא בצורה מרוכזת ישלח את כל הכרטיסים לאגודה הגרמנית, למשל, שהוא צבר. באגודה הגרמנית יש את השווה ערך של קוטי, שהוא מקבל את כל הכרטיסים ומתחיל לפזר אותם בין האגודות למיניהם, וגם שם יש את כל המנגנונים, עד שזה מגיע לאחרון החובבים שאליו מיועד הכרטיס. ואז הוא בשמחה רבה מקבל את הכרטיס, וכתוב שעל זה פליז, אז הוא מרגיש צורך לענות על זה גם. ואז הוא ימלא את הכרטיס וזה יעבור את כל התהליך הזה, ואם אישור לקשר כזה מגיע בתוך שנה, זה די מהר. אני יכול להגיד לכם שעם ההפעלה של ים המלח, בגלל שקוטי מתעלל בי, אז הוא שולח אליי משום מה את הכרטיסים, אז זה היה לפני 5 שנים, אז עד היום מגיעים עוד כרטיסים מההפעלה הזאת. אז איך אמרתי, משלוח דרך אגודה למי שחוזה אריכות ימים. וכמו שמכירים אצלנו, חלק מהחובבים הם גם די מבוגרים. ואז יש את המסלול הבא בתור, משלוח דיירקט, זה נקרא, משלוח בדואר. בעבר הרחוק, איך היית שולח? היית לוקח מעטפה, מכניס בתוכה עוד מעטפה נוספת שכבר יש עליה self-addressed envelope, זה מה שנקרא SAE, וה-S הנוסף בסוף זה גם self-stamped. יענו, הדרך שרצית להבטיח שבאמת תקבל אישור לקשר שלך, אז היית מכניס את הכרטיס בתוך מעטפה עם הכתובת של החובב רדיו שאליו אתה רוצה שזה יגיע בדיירקט, מוסיף מעטפה נוספת שהיא כבר מבוילת, ותכף נראה איך עושים את זה אם בכלל, ועליה כבר יש את הכתובת שלך, שידע שלא יהיה צריך להתאמץ על מנת לשלוח לך חזרה. אז זה מעטפה בתוך מעטפה. פעם היה משהו שקראו לו IRC, זה International Reply Coupon, זה בעצם שובר שבעזרתו יכלת לשלוח את לממן את משלוח הכרטיס חזרה, את המעטפה. אני לא יודע אם זה קיים היום, היה לי שיחה ארוכה עם מרק הבוקר, הוא חושב שכן, הוא גם היה לו איזו המלצה שתכף אני אזכיר אותה. בכל אופן, מה שיותר מקובל היום, זה פשוט, אתה שם שם סדר גודל של 3-4 דולר, זה משהו שאמור לממן את בול המשלוח חזרה. זאת אומרת, מי מכם שקיבל במעטפה כרטיס והיה שם כמה דולר, אז הכמה דולר האלה לא מיועדים לכם להפקיד אותם בבנק, וזה לא כהוקרה או משהו, אלא זה אמור לממן את הבול של משלוח חזרה. אז בקיצור, אז זה, מי שמקבל כזה דבר, לפחות הקוד האתי אומר, תטרח ותמלא כרטיס ושלח חזרה. אגב, גם אם ציינת, תכף נראה איפה, שאתה לא מטפל בדואר בכרטיסי נייר. אז הזכרתי כאן את הקופונים עדיין קיים, וזה מיועד למי שעצה לו הדרך, מי שרוצה באמת, עשה את הקשרים ורוצה להשלים את ה-DXCC שלו, וחסר לו עוד איזה כמה אישורי קשר אחרונים, אז יש כאלה שאפילו ראיתי, הם שולחים בפדרל אקספרס, וזה עולה להם 10-20 דולר, כי הם רוצים מהר לקבל חזרה את הכרטיס, וככה גדול התסכול אם לא שולחים להם חזרה. עם ליץ מרק, שאתם מקבלים העטפה, והיה ויש שם קופונים, או עם בול בינלאומים, עדיין קיים כזה וכו', ולא השתמשתם, אל תזרקו את זה, תשמרו את זה, אל תלכו להפקיד את ה... דולרים בדואר, כי ייתכן, ותחליטו יום אחד שאתם רוצים לקבל כרטיסים, תזדקקו להם.
אז אם קיים קופון כזה, תשמרו אותו שתוכלו להשתמש בו, וגם את הדולרים תשמרו. האופציה הבאה בתור זה לשלוח, להשתמש נקרא לזה המדפיס הממשלתי, יש כאלה שיודעים להדפיס כרטיסי נייר, ולתת גם שירות שהם שולחים את הכרטיסי נייר הזה עבורכם. זאת אומרת, אתם נותנים להם קובץ שאומר, הנה כל הקשרים שלי והפרטים, והוא מדפיס את הכרטיסים לפי עיצוב שאתם עושים, וגם הוא יכול רק להדפיס לכם את הכרטיס, הוא יכול גם למעלות לכם את הכרטיס, הוא יכול גם לטפל לכם בכל הנושא של המשלוח. יש המלצה מאוד חמה על חבר בשם עזר חמי, 4X6 מייק אינדיה. כתבתי כאן חובב רדיו משלנו, הוא ממש מומלץ בחום, אני רק צריך להגיד, עשיתי כאן קישור לאתר שלו. אגב, רק תגידו לי אם באמת רואים כאן שהעליתי את האתר שלו. רואים. אוקיי, האתר שלו מאוד משוכלל, זאת אומרת, אתה מייצר אקאונט, אתה יכול לתכנן בעזרת האתר שלו את ה-QSL וכו', ואחרי זה לעלות קובץ עדיף שאני תכף אסביר מהו. העלות הבנתי ממש מינימלית. אני עזרתי לכמה אנשים לעלות את לבנות לעזרתי להם בעיצוב ולעלות את זה, זה ממש קל. אז ויש המלצה חמה של אנשים שעובדים איתו דרך קבע, אז קיצר. אני אחרי זה יעלה גם את המצגת, ומי שלא יזכור, יעשה פשוט קליק על הקישור פה, ויוכל להגיע אליו, וזה דרך בעצם מאוד נוחה לעשות את זה. יש אופציה נוספת, שקוראים לה QSL Manager, Manager ליתר דיוק. מי שלא רוצה להתעסק, ולאחרונה, למרות שאני אצלי כותב כל הזמן שאני לא מטפל בכרטיסי נייר, לאחרונה יש מי שמקופף לי את היד ו... אפילו הציע שהוא מוכן לטפל ולהיות ה-QSL Manager, זה חובב שאומר, שאתה אומר, הוא ה-QSL Manager שלי, מי שרוצה כרטיסים שיפנה אליו. אז לדוגמה, מי שמכיר את אודי, 4X6, זולו מייק, אני מקווה שאמרתי נכון, הוא ממש אוהב, ויש מצב שהוא ישמח להיות QSL Manager שלכם. אז שווה לשקול גם את האופציה הזאת, וזה אומר שכל הכאב ראש עובר אליו. זה לא משנה אם זה דרך אגודה או בדיירקט, פונים אליו ושולחים לו את זה. ואז הוא זה שצריך לטפל בכל הקטע של ההדפסה והמענה וכו'. ובשנים האחרונות התפתח עוד שיטה שקוראים לזה OQRS, שזה Online QSL Request, ויש כמה אתרים, אני אראה דוגמה אחרי זה, שפשוט אתה רוצה לקבל כרטיס, אתה פשוט נכנס באתר הזה, עושה שם דאבל קליק על ה-OQRS, משלם באחת מהדרכים לרבות, רגע, עוד מישהו כאן, איזה אלכס רוצה להיכנס, לרבות תשלום בפייפל, כרטיס אשראי וכו', ואז ה-QSL Manager שלו תורח לשלוח לכם את הכרטיס הזה. אז יש כאן כל מיני דוגמאות לכרטיסי נייר, זה צחי הכריח אותי לשים את זה, אז זה כרטיסי נייר של פעם, זה החל מדברים מאוד פשוטים שהודפסו עם המון מידע במכונת כתיבה בשנת 48', דרך כרטיס מאוד בסיסי שיש כאן גם את האות קריאה וגם את כל האינפורמציה בחזית, וחלה בכרטיסים מעוצבים, דוץ, הכוונה דוץ דדי שופע מידע, זה לא התפלא אם צריך לייצב את הכרטיס הזה, אבל הוא היה אחראי על ההפעלה המיוחדת, זה הפעלת מקביה משנת 2005, אני באבנותיי הרבים לא ידעתי מה זה חובבות רדיו אז, אבל מעבר לעיצוב היפה, וכאן רואים את שמות המפעילים, ומי שהשתתף לאחרונה בהפעלת החנוכה, או כל מיני הפעלות דומות, כמו אירוויזיון וכו', אותות קריאה המיוחדים בנו את השם, את מקביה למשל. זה דוגמה לסוג של הפעלה שצריכים, מפעילים עם כמה אותות קריאה, וחובבים בעולם, אם הם רוצים לקבל את התעודה המפוארת הזאת, הם צריכים לעשות קשרים עם כל האותות קריאה האלה, לאסוף את האותיות, לרוב יש גם משהו שנקרא ג'וקר,
אז אם לא הצלחתי לעשות את האות H, אבל עשיתי קשר עם הג'וקר, אז הוא מחליף את האות קריאה שחסר לי. ומה שרואים פה, למשל כאן, No return QSL needed, please. זאת אומרת, מי שמקבל את הכרטיס הזה, את התעודה, הוא מתבקש לא לשלוח חזרה QSL, למה? למנוע כאב ראש. כי בהפעלות כאלה יכולים להשתתף אלפים ועשרות אלפים של חובבים בעולם, כי הם רוצים לקבל את התעודה, ואז אם כל אחד ישלח חזרה כרטיס, זה כאב ראש. אז כאן למשל מסמנים מראש, אל תשלח לי כרטיסים חזרה. הנה, רואים כאן את זה כאן. ופה אפשר לראות כמו כל מיני דברים. למשל, זה... זה אישור שיכול להיות confirm two-way QSO, זאת אומרת, עשיתי, נעשה הקשר איתך ואני מאשר אותו, אבל זה יכול להיות גם חובב מאזין. SWL זה חובב מאזין. מישהו העלה היום שאילתה, והוא אמר, אני מוצא אצלי ב-EQSL פניות של אנשים אומרים, שמעתי אותך מדבר עם זה וזה, בתאריך זה וזה, אני לאשר. אז הכללי אתיקה אומרים, ברור, תאשר, כי זה חובב מאזין, והוא גם כן רוצה לאסוף תעודות. אני שייך בכלל לבית הלל שאומר, אם מישהו טרח ועלה ריפורט כזה ומבקש אישור עליו, וואלה, תן לו את זה. מה יקרה במקרה הכי גרוע? יהיה לו תעודה יפה עם דגל של מדינת ישראל, והוא ישים אותה בסלון. אז... עוד מישהו יקדם בצורה שיווקית את האג'נדה של חובבות הרדיו בישראל. אז זה, איך אומרים, להבדיל מהכרטיס הפשטני הזה, שמאוד בסיסי, זה כאן כרטיס שופע מידע, ויש כאן אינפורמציה וכל מה שרק אפשר, והוא גם דוד צדדי. זה דוגמה לחובב גרמני, מי שמכיר אותו, צ'רלי DK3DL, זה דוגמה למשלחת של חובב רדיו אחד. לרוב משלחת מצפים לראות הרבה אנשים, אז זה חובב בודד, הוא בשנה שעברה נסע ממדינה למדינה, התחיל מנמביה, הגיע דרום אפריקה, אתם יכולים לראות שבכל מדינה הוא טרח להוציא עוד קריאה מיוחד, מי שעשה איתו קשרים, בייחוד יש כאלה שחובבים את חובבי הגרידים, כאלה שאוספים לא DXCC, אלא אוספים גרידים על המפה העולמית, הגלובוס של החובבים מחולק לגרידים, שזה אוסף של אותיות ומספרים, ואנשים פשוט רדפו אחריו, והייתם צריכים לראות בכל מקום שהוא מתייצב, יש ישר מה שנקרא פיילאפ, תור גדול של אנשים שעושים קשר, והוא לכל אחד כזה הנפיק כרטיס QSL מעוצב יפה מכל אחת מהמדינות, זה למשל מדרום אפריקה, זה מנמיביה וכו', והוא הנפיק גם תעודה, הוא קרא לזה WAC, זה Worked All Charlie, והיה לו כרטיס כסף וזהב ופלטינה וכו', ופה בצד רק תראו, זה פלט שמלא כרטיסי QSL שהוא שלח לאגודת חובבי הרדיו הגרמנית, יש להם ממש מכונת מיון כמו לדואר, שמכניסים את המעטפות והכרטיסים וזה ממעיין ושולח, מדפיס וכו'. תשימו לב, יש, כנראה הוא צבר פה כמה עשרות אלפי כרטיסים, ותשימו לב, זה חתכת משקולת, זה נופל על הרגל, צהל לא אחראי. ואז נשאלת השאלה, איך יודעים את כתובת השולח? אבל לפני זה, אני חושב שהחמצתי משהו לא פחות חשוב, זה לכל אלה שאוספים את התעודות האלה, את ה-DXCC למיניהם. חובב חדש יגיד, אני הולך לעשות DXCC, יתיישב ליד המקמה שלו, כמו שאנדרי, הוא בתוך שעתיים עשה כנראה 50 קשרים. חבר'ה, אנחנו אוטוטו עוד מעט נופלים ונהיה צריכים לחזור על התהליך הזה, אז לא להתרגש. של תהליך שזה כניסה מחדש. אז את ה-50 קשרים הראשונים עושים בתוך שעה עד שעתיים של ה-DXCC. אחרי זה את הכמה עשרות הנוספים עושים בתוך חודש. את השניים האחרונים יש כאלה שרוטפים אחרים שנתיים. ולפעמים...
אחד מהשניים האלה, וואלה, הוא בדיוק צריך קשר עם ישראל, או עם איזה ריבוע מיוחד או נדיר, ואחד כזה מוכן לשלם הון בשביל שיאשרו לו את הקשר הזה. ואם לא טרחנו לאשר לו את הקשר, זה לא רק שהחזבנו אותו, הוא גם יסנה אותנו, והוא גם ימצא פורומים לקטר עלינו. ובגלל זה העסק הזה, של התועלת השולית הפוחתת, שחסר למישהו הכמה DXCC האחרונים, או הכמה ריבועים האחרונים, צריך מבחינה אתית לעשות הכל בשביל לסייע לו. ואוקיי, אני חוזר, איך יודעים את טוב את השולח? אז מי ששלח דרך האגודה, זה כאב ראש של אותו אייזיק בבאר שבע וכו', הוא הורז את הכרטיסים ושולח אותם, זה כבר יגיע, האגודה שאליה זה יגיע בסוף, היא תמען את זה. אבל אלה שלא עובדים דרך האגודה, אז יש את תעודת הזהות של חובב הרדיו, הנקראת qrz.com, הבא ונמצא כזה, וqrz.com, יענו, QRZ זה ה-Q-Code למי קורא לי, וזה אתר, לדעתי, חובב שלא מופיע כאן, הוא פשוט לא קיים. אז מי שעדיין אין לו QRZ.com, דבר ראשון שהוא עושה בסיום ההדרכה הזאת, הוא רץ, זה פותח לו, וזה היום, למיטב הניסיוני, הליך די פשוט. בעבר היית צריך לך לבקש המלצות ושמישהו יכניס אותך. היום פשוט אתה נכנס, מכניס את האות קריאה שלך, וכדאי שיהיה לך כזה, ואתה תתבקש לצרף תעודה. זאת אומרת, לסרוק את הרישיון תחנה או הרישיון אישי שלך, רצוי שיהיה בתוקף. זו הייתה סיבה טובה לשבת על הצוואר של משרד התקשורת בשביל לקבל רישיון בתוקף, ולרוב זמן קצר אחרי זה, בכל אופן זה מתנדבים מפעילים את זה, אתה מקבל את הדף שלך, ובדף הזה אתה שם ככה, אחד, זה האות קריאה שלך, אתה יכול לשים כאן את השם פרטי וניקנאם, למשל אני שם צבי וזביקה ואת הכתובת, זה לא חובה דרך אגב לשים. אתה יכול לשים את כל הלוקייטורים, החל לחובבי הלוקייטורים, הגרידים הכלל עולמיים, יש מה שנקרא הולילנד סקוור, וכאן אתה כותב איך אתה מאשר. ואני כותב כאן למשל שאני מאשר ב-EQSL, שנראה מה זה LOTW ו-QRZ.com, שזה, איך אומרים, פקקת אישור, אבל יש כאלה שזה חשוב להם. ואחרי זה אתה יכול לשים כאן כל מה שבא לך. יש דף שלם, אתה יכול לעצב את האישיות שלך ולשים כאן מה שבא לך, שחובבים יוכלו ללמוד עליך. ובין היתר, זה יכול להיות נושא לשיחה, כי אתה מסתכל ורואה דברים מעניינים שהחובב הזה שם, ואז זה יכול שזה יעניין אותך לדבר איתו על הדברים האלה. אגב, בגלל שאיזה חובב התקשר אליי אישית וביקש שאני אאשר לו קשרים ב-QRZ.com, ואז טרחתי והעליתי את הקשרים, ותכף נראה לכם איך זה נראה, ואז גיליתי שגם להם יש תעודות, ואז קיבלתי Master of Europe, Grid, Master of the, מה זה כאן? Continents of the World, ותאמינו לי, אני בשביל להגיד לכם, לא בדקתי לעומק מה זה, אבל זה אומר שעשית X קשרים, ועמדת בתקנות שלהם, עשית 50, 100, לא יודע, כאלה, ול-QRZ.com, יש לוגבוק משלו, והרבה אנשים, בייחוד חובבים חדשים וותיקים, מתפתים להשתמש בלוגבוק הזה. אגב, אני רואה כאן משהו מעניין, שמסתבר שעשיתי קשר עם המשלחת הרוסית במלאווי. הנה, 7Q7. הנה. אז מסתבר שאפילו, הנה, הזדמנות לראות שעשיתי איתם קשר. עכשיו, מה שאני כן עושה, אני אחת לתקופה שנחה לאירוח טובה, אני מעלה את כל הקשרים שלי לפה, בשביל שאנשים לא יתלוננו שלא קיבלו אישור על QRZ.com, אבל מי שהולך להשתמש בזה כלוגבוק האישי שלו, לטעמי זו שגיאה גדולה, הלוגבוק הזה לא נותן יותר מדי שירותים, וגרוע מזה אי אפשר להוריד ממנו, אם אין לך חשבון בתשלום, לא תוכל להוריד ממנו את הקשרים. זאת אומרת, זה one way street, write only memory, אתה תעלה את הקשרים, ואז אתה תרצה להעביר אותם ל... לוגבוק אחר, או לעשות הצלבות לצורכי תעודות וכל מיני מטרות הזויות אחרות, לא ניתן להוריד את הקשרים מקיוזה.com, אלא אם כן יש לך חשבון בתשלום,
ואין שום דבר פסול בחשבון בתשלום, אבל אין שום סיבה להיות תלוי באתר כזה או אחר. אז שנגיע להמלצות על איזה לוג להשתמש, אז אני כבר, ההמלצה החד משמעית שלי, אל תשתמשו ב-QRZ.com, למרות שזה נראה מאוד מפתה להשתמש בשירות הזה שלהם. קיצור, אני מקווה שחיסיתי פחות או יותר להבין מה זה QRZ.com, ואחד הדברים שרואים שיש כאן את הכתובת. אז משם אפשר ללמוד על הכתובת. בקיצור, אם, כמו שאמרתי, אין לך חשבון ב-QRZ.com, אתה לא קיים, לך ותפתח, פתח חשבון חינם, שההבדל בינו לבין בתשלום זה יותר בנושא הממשקים, וכל שירות הלוגה האלקטרוני, מי שיגיע לזה אפשר לעשות דיבור בנפרד על זה. ומגיעים למה שנקרא EQSL, שזה בעידן המודרני זה הכרטיס האלקטרוני. בקיצור, זה לוג בינלאומי, יש אתר, אגב הם שינו ממש בראשון לינואר את עיצוב האתר כולל הלוגו שלו, אנחנו תכף נסתכל איך נראה האתר הזה, וזה לוג בינלאומי. ואחת, עוד מישהו כאן רוצה שנעשה לו אדמית. היתרון הגדול שלו, שהאישור הוא במיידי. זאת אומרת, אתה מבצע קשר, אם אתה עובד עם לוג אלקטרוני, זה עולה ידני או אוטומטי, בזמן מאוד קצר, זה יכול להיות בסיום ה-QSO, הקשר כבר נמצא שם. הוא מייצר ושולח את הכרטיס הדיגיטלי בזמן אמת לצד השני, אפשר לקבל אותו באימייל, אפשר להיכנס לאתר ולראות אותו, אפשר להוריד אותו, להדפיס אותו. הוא אוגר את כל הקשרים שאנשים העלו. הוא עושה בדיקה sanity check חלקי מאוד, הוא מעלה את הכל, כולל קשרים שתכף נדבר מה זה התאמות, אבל כל הקשרים שאתה העלית ואחרים העלו, עולים לשם ונשמרים שם. אחרי זה הוא מתחיל לעשות הצלבות בין הקשרים שאתה העלית לקשרים שהאחרים העלו. ואז נניח עשינו קשר עם מישהו מסוים, ביום מסוים, בתאריך מסוים, באותו תחום תדר, אותו מוד, הוא מאשר את הקשר הזה, ותכף נראה איך הוא מאשר את זה. אממה, את הבדיקה, לבדוק עוד קריאה זה קל, תחום תדר, מוד ותאריך, זה קל. השעה, נכנס כאן האלמנט, רגע, איזה שעה דיווחנו. ובדרך כלל הקשרים הם די קצרים, אז הוא נותן חלון של בין 5-7 דקות, אני לא יודע בדיוק מה המספר, והם לא תמיד מפרסמים אותו, אבל זה חלון בין 5-7 דקות, שאם יש התאמה זה קשר שאפשר לאשר אותו, אם אין התאמה, לא יעזור בדין, הקשר הזה הוא לא מאושר, ולמי שזה חשוב, הוא לא יקבל אישור לקשר הזה. חשוב להגיד שמצד שני, אישור קשרים ב-EQSL זה בשביל ההרגשה הטובה, אבל הוא לא מהווה אסמכתה במרכאות משפטית ל-DXCC למשל. הוא טוב לחמם את הלב, הוא טוב בשביל להוריד כרטיסים ולהדפיס. יש כמה סוגי חשבונות. רק חשבון... שנייה, צביקה, אני חושב שהקישור הוא EQSL-CC ולא קום. הקישור הוא נכון, מה שכתוב כאן הוא לא נכון, אתה צודק, אבל הקישור הוא כן נכון. זאת אומרת, שמי שילחץ על זה יקבל את האתר, ואני תכף יראה את הדוגמה. כן, אבל אתה צודק, זה xusl.cc. תודה על ההערה, ואני בהזדמנות אתקן את זה. אתה יודע מה? חכה, למה בהזדמנות? אתקן את זה ב... טוב, לא נשאר. זה הזמן להתנתק ולהיכנס שוב בעוד דקה שתיים. אבל אם אני לא אתקן את זה עכשיו, אני לא אזכור. שנייה אחת. קיצר, תיקנו ותודה על ההערה. עכשיו אפשר לפתוח חשבון חינמי ויש חשבון בתשלום. עכשיו ההבדל המהותי ביניהם זה בעיקר באפשרויות העיצוב של הכרטיס האלקטרוני ועוד כמה